טיפול PRP לבעיות זקפה. שלום לדוקטור נועם קיטרי, מנהל היחידה לאורולוגיה תפקודית ואנדרולוגיה, ומנהל שסק, מרכז לבריאות מינית במרכז הרפואי שיבא, אשר בתל השומר. שלום לך. היי, תודה שהזמנתם אותי. בעיות זקפה, דבר שמטריד אנשים בעיקר בקבוצת הגיל שלי, מי עלול לסבול מהבעיות האלה, ומה הם הגורמים השכיחים? בעיות זקפה היא בעיה מאוד מאוד שכיחה, למעשה כמחצית מהגברים מעל גיל 50 יסבלו מדרגה זו או אחרת של בעיית זקפה, ויש שלל טיפולים אפשריים. הסיבות האפשריות הן מגוונות, יכולות להיות סיבות אנטומיות או הורמונליות, מבניות, רגשיות, אבל הסיבה הכי שכיחה היא סיבה וסקולרית, כלומר פגיעה באספקת הדם אל הפין, שגורמת לכך שהפין לא מזדקף מספיק בעת שהוא צריך. אז איך נעשה את ההבחנה? רק על סמך שיחה עם החולה? ההבחנה בדרך כלל על סמך שיחה בלבד, אין צורך בבדיקות מיוחדות. מה שהמטופל מספר זה מאמינים לו למה שהוא סובל. ושלל הטיפולים מגוון, מתחילים בתרופות, תרופות מאוד מוכרות, ויאגרה, סיאליס, למיניהם. יש תרופות שלוקחים לפי הצורך, לפני מגע מיני, יש תרופות שלוקחים באופן יומיומי. למי שהכדורים לא עובדים או שיש תופעות לוואי קשות, אז יש אפשרויות נוספות, כמו זרקות לפין, לפני מגע מיני, ואפילו במצבים קשים גם השתלה של משתל לפין, של תותב לפין, שמאפשר זקפה. ואתה מדבר היום על הזרקות PRP, שאנחנו מכירים אותם בעצם מהזרקות למפרקים. מה זה ומה זה עושה? דקה אחת קודם, לפני כ-12 שנה המציאו טיפול שהוא משקם, שהוא משפר את זרימת הדם אל הפין, נקרא טיפול בגלי הלם, זה המצאה ישראלית מהקבוצה של פרופסור ורדי ברמב"ם בחיפה, שבעצם משפר את זרימת הדם אל הפין. טיפול ב-PRP, כמו שעושים ברפואה אסתטית, כמו שעושים בטיפול בשיער, בעצם ממצים מתוך הדם של המטופל עצמו, ממצים שכבה שמכילה תסיות, שעשירה בגורמי גדילה, בגרוס פקטורס, ומזריקים את הפרקציה הזאת לתוך האזור הנדרש. במקרה שלנו, אל לתוך הפין, משפרים את זרימת הדם אל הפין, משפרים את התגובה לתרופות אם צריך, ובעצם מחזירים את הגלגל לאחורה בשלב אחד אחורה. באיזה שיעור מהמקרים, לאחר ולאורך איזה זמן, יש הצלחה לגישה הזאת של הזרקת PRP? זה תלוי בקבוצה שלהם אנחנו מטפלים כמובן, אבל האנשים הנכונים, כלומר אנשים שעיקר ההפרעה היא הפרעה וסקולרית של כלי הדם, ושמידת ההפרעה היא קלה עד בינונית, אנחנו מדברים על סדר גודל של 2/3. 2/3 מהמטופלים מרגישים שיפור משמעותי. וזה צריך לקחת את זה לכל החיים עם חזרות? זה טיפול זה סדרה של 2 או 3 טיפולים, כ2 עד 3 שבועות בין טיפול לטיפול. אתה מזריק את זה לאן בדיוק? לפין, לגוף המחילתי, לקורפוס. מה לגבי, זה נשמע ככה מהצד למי ש... זה לא כואב בכלל, זה מחט עדינה, אין איזה תופעות לוואי שאנחנו יודעים, אבל בעצם לוקחים אלמנט מתוך הדם של המטופל עצמו ומחזירים לו אחרי טיפול מסוים, מחזירים, אין בזה שום סכנה, תופעות לוואי לטווח ארוך וכו'. האם יש קבוצה אי אפשר לתת לה את הטיפול הזה, ולכן הם הולכים להשתלת תותב או לטיפולים אחרים? אם אין תגובה לטיפול, אז אפשר בהחלט להתקדם לאחד מהאמצעי הטיפול היותר מתקדמים. למשל, בוא תחזור, תוך כמה זמן אתה רואה תגובה? ההשפעה העיקרית היא בערך חודש ימים לאחר תום הטיפולים. באיזה תדירות הטיפולים? עושים את זה 2 עד 3 טיפולים בתדירות של כל 3 שבועות. ומתי אתה אומר, נכשלתי? כשאין שום תגובה? בדיוק. כשאין תגובה והטיפול לא מספיק יעיל. יש איזה יתרון בשיטה הזאת על פני שיטות אחרות שהזכרת, השיטה התרופתית, שאמרת שמתחילים איתה? זו טיפול שהוא טיפול רגנרטיבי, משקם. כלומר, הוא משקם את היכולת הטבעית של הגוף להגיע לזקפה, ואז אין צורך בתוספת של תרופות חיצוניות או של זריקה חיצונית. או למצער, זה יכול לגרום לאיבר שלא יגיב לתרופות, כן להגיב לתרופות, כי העברת אותו... בהחלט, להחזיר את המטופלים צד אחד אחורה. צד אחורה. מה לגבי תופעות לוואי? לא ידעו על תופעות לוואי של טיפול ב-PRP. חוץ מהזרקה עצמה. משהו מקומי, בדיוק. ואין חכם כבעל ניסיון, מה אתה שומע מהמטופלים שלך? הטיפול הגיע לארץ ממש לאחרונה, זאת אומרת, אנחנו מבססים את הניסיון שלנו על המחקרים בעולם, ובינתיים יש לנו מטופלים בודדים שמדווחים על שיפור, חלקם כמובן, אבל זה עוד לא מספרים שאנחנו יכולים להגיד. אני חושב שנתת כאן תקווה חדשה לאנשים שחשבו שעולמם חרב, כי לא הגיבו לכל הטיפולים. אני רואה בזה רק אופטימיות. תודה רבה, דוקטור. תודה רבה. הדברים האלה. 13